מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. אנחנו בעזרת השם יתברך בשיעור השני על ירבעם בן נבט ועגליו, השתבח שמו לעד. אז באמת יש דברים מאוד מאוד מרתקים ונפלאים בנושאים הללו, כי כמו שאתם מכירים אנחנו מאוד משתדלים לא להעתיק מספר כזה ומהספרים האור, שהכל נמצא רק אדם מביא את זה ומנגיש בסדר אחר. בדרך כלל זה השיעורים שאנחנו מאוד משתדלים, ובאמת יש פה כמה יסודות מאוד מאוד נפלאים בעזרת השם יתברך. אבל אנחנו קודם כל, למה אני אומר את זה? כי קודם כל אנחנו בונים את היסודות הפשטיים של הדברים, ולזה יוצקים לאט לאט את שמן הקודש ופנימיות התורה. על כל פנים ראינו, אומרת הגמרא בסנהדרין, ק"א עמוד ב' וק"ב עמוד א', דרך אגב, לזכור איך שאומרים, יש לנו שתי דפים יחידים בש"ס שמדברים על ירבעם בן נבט. לא איזה הזכרה פה, הזכרה שם. הכוונה שהדפים האלה מדברים על ירבעם בן נבט, בסנהדרין ק"א עמוד ב' וק"ב עמוד א', ועלה בדעתי דבר נפלא, זה בדיוק שני העגלים שעשה ירבעם, בכל הש"ס. בכל 2711 דפים בש"ס, ק"א וב', מה הגימטריה של זה? ק"א וב', דף ק"א עמוד ב', 103, ק"א עמוד ב', כאילו אות ב', 103, וק"ב עמוד א', עגל ועגל, שני עגלים, זה המקור של ירבעם בן נבט בכל התלמוד. ממש מין שמיה, השתבח שמו לעד. אז אומרת לנו הגמרא הקדושה בסנהדרין ק"א עמוד ב', העגל הראשון, שירבעם בן נבט נמשך על ידי נביא, אחיה השילוני, להיות מלך על ישראל. זאת אומרת, המלכות שלו היא דאורייתא עם כל הגדרים של מלך, אפילו שיש מלך יהודה. ואמרנו ברמב"ם בהלכות מלכים שזה גדר של מלכים גמורים, מלכי ישראל. כן? על כל פנים, הוא התחיל להסתפק בעצמו, איך המלכות שלי תימשך? הלא, אני טיפה חוזר בשביל להיכנס לעניין, הלא, לפי הירושלמי כך מובא בעבודה זרה א' עמוד ב', שזה היה במוצאי השנה השביעית, ואז פרשת הקהל, צריכים לעלות כולם לירושלים, ויראו את מלך יהודה רחבעם יושב, כי אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בדוד, ואני עומד, ואז המלכות שלי תאבד. אם העם ישראל יעלה לירושלים, אז יהיה בעיה. ולכן, בתחבולה התחיל להטות את לב העם, ואמר, אתם רוצים שאני אהיה מלך? והם התלהבו. למה הם התלהבו? כי רחבעם ייסר אותם, אבי ייסר אתכם בשוטרים ואני בעקרבים. ועם כל הכבוד לרחבעם, עוד פעם שאנחנו עפר תחת כפות רגליים בגדלות של הנשמות שלהם, אבל זה לא ירבעם בכלל, אפילו לא מתקרב. ירבעם בן נבט, באותו דור, שיא התפארת, יפה תואר, יפה רואי, כלומר אמרנו חוץ מהחיצוניות זה מראה על נשמה גבוהה ביותר. הוא משבט יוסף, שכבר היה הרבה פעמים חיכוכים עם יהודה ויוסף, שיש בזה גם כן עומק גדול, אבל עלית על כולנה, כמו שראינו בסנהדרין ק"ב עמוד א', הוא לבוש בסלמה חדשה, כלומר שתורתו לא הייתה בה שום דופי, והם לבדם בשדה, שכל חכמי ישראל לפניהם כעצבי השדה, כלומר הוא היה גדול הדור בצורה לא פרופורציונלית. בתורה היה ענק בצורה עצומה באותו דור, כן? שכל חכמי ישראל, לשון מאוד נדירה בחז"ל, דומים בעיניהם כעצבי השדה. מה זה בעיניהם? הוא שהיה צעיר, לא כתוב בדיוק כמה הוא היה, אבל לא משנה, בין 20-30, לא משנה כמה, אתה רוצה 40, אין לי בעיה, לא יודע בדיוק, לא כתוב מה הגיל שלו, ומי שאיתו ומולו, ששניהם הגדולים ביותר, אחיה השילוני, ראה את עמרם מיוצא מצרים, מעמד הר סיני, כל זה, עד לבית אלפים תתק סד, שזה הזמן שנפטר שלמה, בין 500 שנה לפחות, עם כל מה שהוא ראה, את משה, מעמד הר סיני, שניהם. וירבעם בן נבט רק נולד, לא מזמן, והוא כבר עלה בתורה עד כאחיה השילוני ואף יותר. אז ברור, זה מנהיג, זה מה שכולם ציפו. וכנגדו לא לשכוח, כי אנחנו רוצים להסביר איך ישראל התפתה לעגלים הללו, להיכנס לעובי הקורה.
וכנגדו, בסדר, רחבעם עם כל הבעיות שלך אחר רצת הילדים וכו'. ועל כל פנים, הוא אמר, אתם רוצים את מלכותי, ודרך אגב, חשוב להדגיש, עוד דבר חשוב, שהתחלתי להגיד אותו שיעור שעבר, שכל הנושא של המלכת רחבעם, שבא ורצה שימליכו אותו, זה היה בשכם. מעניין. לא בירושלים, הרי אבא שלו שלמה, היה בירושלים, צריך, הכי טבעי, איפה ממליכים את המלך החדש? כל עם ישראל, כמו שאומר הנביא, כל עם ישראל הגיעו לשכם. מעניין. מה יש להם לחפש בשכם להמליך את המלך? בסדר? ולך רחבעם שכם, כי שכם בא כל ישראל להמליך אותו. מוזר, לא? אבל הדברים מכוונים מראש כמובן, תכף נראה. על כל פנים, וסמוך ונראה שירובעם מגיע ממצרים, כי הוא ברח ששלמה רצה להרוג אותו, וגם כן הגיע לשכם. אז ירובעם אמר לעם ישראל, אתם רוצים? אין בעיה, אבל אני מלך לא חצי. אין לי יועצת משפטית, ואין לי בד"ץ, בג"ץ, אין שום דבר. אני מלך. אתה הראש, אתה זה. כלומר, אתם מוכנים? מה שאני אומר, אין פה בלמים משפטיים, כל מיני שמות כאלה, בסדר? חותמים לך. היו ימנים רציניים. טוב? מה עוד? כן. מה עוד? כל מה שאני אומר לכם אתם עושים. חותמים. אפילו, אני אגיד לכם לעבוד עבודה זרה. הרשעים שבעם אמרו בטח. סיבה למסיבה. כן? אבל הצדיקים אמרו חס ושלום, מה פתאום? ואז ככה, בחוכמה גדולה, הם הרבבו את הרשעים עם צדיקים ביחד. תכף נראה את הירושלמי. ואז הרשעים קררו את היורה, ואמרו, נראה לכם שירובעם בן נבט, אתם יודעים מזה הרי. לא יודעים לסוף דעתו, ענק בענקים. הוא נראה לכם שהוא עובד עבודה זרה. הרי משך אותו, השם יתברך, נביא משך אותו. מה השאלה? אלא רוצה לבדוק אתכם. הגיוני קצת הרבה אפילו. חתמו. עכשיו, לא רק שחתמו, ופה עצרנו, הגענו לפה שיעור שעבר, לא רק שחתמו, אלא לשון הגמרא בסנהדרין קב עמוד א', ואף אחיה השילוני טעה וחטא. ופה מתחיל בעיה חמורה. אחיה השילוני, המסורת של התורה שראה בעיניו, תלמיד של משה רבנו, מה אתה עוד צריך? הוא הסתנבר מירובעם בן נבט וטעה וחטא, שגם אם הוא עובד עבודה זרה, הולכים אחריו. כמובן, גם הוא היה לו ברור, הוא הכיר אותו, הם למדו ביחד. הוא הכיר אותו שוודאי הכוונה מצד לנסות. הטעם שהם הגיעו לשכם הוא ברור. כי מי היה בשכם? ירובעם בן נבט, הוא משבט אפרים. הוא זרע יוסף, כן? שזה נחלת אפרים שכם. ואחרי זה שהקים את עיר המלוכה של 10 השבטים, של יהודה ובנימין הייתה בירושלים, אבל של 10 השבטים הייתה בשכם. עיר הולדתו, מקומו, עיר ממלכתו, לא הולדתו. אחרי זה שומרון יהיה. כשעומרי יקנה מאת שמר את העיר הזאת, ואז יקראו לה שומרון, זה כבר במלך השישי. בינתיים אנחנו מדברים על שבט אפרים, ירובעם בן נבט שבט אפרים, והיו בשכם, הם כבר היו בשכם. הם לא רצו להגיע לירושלים להמליך את רחבעם. למה? פשוט מאוד. כי הם כבר מעיקר לא כל כך היו איתו, ועוד היה להם כל מיני בקשות להוריד מיסים, וזה אם נהיה בירושלים, אז יעשו עלינו אמבוש, זה לא יהיה מלחמת אחים, עניינים. אתה רוצה שנמליך אותך? בוא לשכם, יש מה לדבר וכו'. וירובעם גם חזר משכם, וירובעם כבר הכיר אותו. הוא היה השר של שבט יוסף שברח משלמה, אז כבר הם הכינו את הקרקע טוב. והוא לא הסכים, ואז ככה המלוכה הייתה לשכם, והוא ברח וינוס כל עוד נפשו בו לירושלים, רחבעם. בסדר? ככה זה היה מעיקר. עכשיו, הגדולה של אחיה השילוני, הסברנו כבר, אבל אומרת לנו הגמרא במסכת בבא בתרא קכ"א עמוד ב', ששבעה קיפלו את כל העולם כולו. מה זאת אומרת שבעה? מההתחלה עד הסוף. שיש לנו את אדם הראשון, שהגמרא אומרת שמתושלח ראה את אדם הראשון. בסדר? אחרי זה שם ראה את מתושלח, יעקב ראה את שם, עמרם ראה את יעקב, מי ראה את עמרם? אחיה השילוני, ואליהו הנביא, תלמיד של מי? של אחיה השילוני, ועדיין קיים.
7 קיפלו את כל העולם, השתבח שמו לעד. שזה אדם, מתושלח, שם, יעקב, עמרם, אחיה שילוני, ואליהו, הנביא זכור לטוב. זה אחיה השילוני, היה נביא. 7 מה? 7 מה קיבלו? קיפלו את כל העולם כולו. מה זאת אומרת קיפלו? יש לך מההתחלה עד הסוף, מאדם הראשון עד סוף, הדורות. מאדם עד אליהו הנביא, כמה דורות בסך הכל היה צריך? 7 דורות, לא יותר מזה. טוב. על כל פנים, אומרת לנו הגמרא, שזה הסיבה גם ששיעור הבא אנחנו יותר נעריך, דברים מאוד נפלאים יש עליו. אמרתי לכם, יש מלך אחד במלכי ישראל מכל ה-19 מלכים שהיה צדיק, אחד מכל מלכי ישראל, קוראים לו יהוא בן נמשי. באמת יהוא בן יהושפט בן נמשי, אבל הוא נקרא על שם סבו. היחיד שהיה צדיק, לשון הגמרא צדיקה רבה, כלומר צדיק גדול. ובקיצורם של דברים, קישור הבא יותר נפתח כמה דברים עליו, אבל על כל פנים, בא אלישע הנביא, שלח את התלמיד שלו, שאומר סדר עולם רבה שזה את יונה הנביא, והוא משך, אחרי ירובעם מדובר, כן? כבר זה המלך העשירי. והוא משך את יהוא בן נמשי, אבל בתנאי שתלך בדרך השם. את בית אחאב תשמיד, ושם הוא עשה כסה חבל על זמן מרתק מאוד, את כל העבודה זרה וזה, ואז ברוך השם. ואומרת הגמרא שיהוא בן נמשי עשה את כל הדברים, אבל חטות ירובעם בן נבט, את העגלים הוא השאיר. זאת אומרת, היה קנאי. הוא השמיד את כל העבודות זרות, את נביאי הבעל, דברים מאוד מרתקים נעשה איתו. רק לסבר את האוזן, הוא רצה את כל הצאצאים של אחאב, אז הוא הלך לאלה שמגדלים ילדים וצאצאים של אחאב, הוא אמר, עד מחר אתם לא מביאים לי את הראשים של הילדים הקטנים בסירים, את כולכם אני משמיד. מחר בבוקר הגישו לו ככה ראשים של 70, זה היה לא פשוט, השם שיבח אותו. הוא זכה ל4 דורות שישבו על המלוכה בזכות הדברים הללו. אבל את העגלים, משום מה, צריכים להבין מה היה פה. את העגלים של ירובעם, שזה שורש מאוד קשה של החטאים בישראל, השאיר. והוא צדיקה רבה, צדיק גדול, לשון הגמרא. אז ככה, בואו ניכנס קצת לעובי הקורה. קודם כל, בעגלים של ירובעם, אומר הירושלמי דעבודה זרה א' עמוד ב', שעל העגלים ירובעם כתב והרגוך. האנשים חשבו שהרגוך הכוונה, אם אתה זז, עושה איזה טעות או משהו כזה, אנחנו נהרוג אותך, אבל המסר בין מלך למלך והרגוך זה אם אתם תקלו עם העגלים האלה, העם יעזוב את העגלים האלה, אז ממילא יש רק עלייה לירושלים, והעם יתקומם עליכם ויהרגו אתכם. אז תיזהרו בדבר הזה. וירובעם בן נבט להעצים את הדבר שלו, שם כידוע שוטרים על כל הדרכים, ולא יכלו לעלות לירושלים, לא נתן להם לעלות לירושלים. וזה אחד הטעמים שלא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב. למה? הטעם האחרון, כמעט השישי, כאילו אחד לפני האחרון, שהושע בן אלה, המלך ה-19 האחרון, ביטל את הפרוסדיות, אז יכלו לעלות לירושלים, ואז כל 10 השבטים גלו, כן? פלא פלאות. כל הדורות לא עלו לירושלים ועשו את החגים בעגלים ולא גלו. בא הושע בן אלה, ביטל את הפרוסדיות, ודווקא בזמן הזה שנתנו לעם ישראל 10 השבטים לעלות, בא סנחריב והגלה את כולם. פלא פלאות. למה? כי עד אז הם היו אנוסים. אתם לא יכולים לעלות, אז בסדר, יש כל מיני תירוצים ועניינים, אבל פה כבר יש לכם את האפשרות, אף אחד לא לוחץ עליכם ואתם בשן ועין זה, אז התביעה היא הרבה יותר גדולה. פלא, כן, דבר גדול. ש? הוא רק נתן את האפשרות, הוא לא אמר להם. כן, אבל העיקר זה מה שהיה שם. על כל פנים, מוריי ורבותיי, הנביא אומר בספר מלכים, שחוץ ממה שעשה את הפרוסדיות, ויעש ירובעם חג בחודש השמיני, ב15 יום לחודש. כחג אשר ביהודה, כלומר, עשה חג חדש, השתבח שמו לעד, בחודש השמיני, שזה חודש חשוון, כן? מתחילים מניסן. בט"ו בחשוון, חג חדש, עוד מעט אולי ככה כמה ייקחו את החג הזה, בר מינן, איך תדע, השתבח שמו לעד, ויעל על המזבח, או לא, חג חדש ל10 השבטים ברום ישראל, יש לו חג חדש. בלשון הפסוק,
שב-15 בחודש השמיני, בחודש אשר בדה מליבו, ויעש חג לבני ישראל והיה למזבח להקטיר. כלומר, עשה חג השתבח שמו לעד בחשוון. למה סמוך לתשרי? אתם בצער שלא עולים לבית המקדש, אז אין בעיה, נמציא לכם גם חג חדש. עכשיו, הפסוק אומר בחודש אשר בדה מליבו, כלומר זה חג, אשר בדה מליבו, בחודש המציא חג בדה מליבו, אבל בכתיב כתוב בחודש אשר מלבד מליבו. מה זה בחודש אשר מלבד מליבו? אומר המדרש שחר רבתי, וגם זה ירושלמי פה של מסכת עבודה זרה א' עמוד ב', על הפסוק ויחמוס כגן סוכו, שיקח אדוני בציון מועד ושבת. הקדוש ברוך הוא רוצה שלא יהיה מועדים ושבתות, אלא הכוונה, הקדוש ברוך הוא מחה את המועד והשבת של ירבעם בן נבט. למה? כי כתוב החודש אשר מלבד, בכתיב לא בדה, החודש אשר מלבד מליבו. שהכוונה הוא חידש לא רק חג חדש, אלא גם שבתות חדשות הוא המציא. איפה הוא הגיע? שנאמר, מלבד שבתות השם. כלומר, בחודש אשר בדה מליבו ובכתיב אשר מלבד מליבו, מלבד שבתות השם. אז היה לו גם חגים חדשים וגם שבתות, השתבח שמו לעד. וכבר היה לעולמים. אחריו קמו עוד כמה ירבעמים, הרי הנצרות ראו שתפוס שבת, כן? הם יודעים שהספירה, הם גם מאמינים בתורה, שהשבת זה היום המקודש, וגם בספירה שלהם, סנדר, היום האחרון זה שבת. אבל זה תפוס, אז מה לעשות? אז לא, יום ראשון לא מסתדר, אז בסדר, יום ראשון, השתבח שמו לעד. ואחרי זה באו הערבים, תפוס שבת וראשון, אז מה לעשות? יום שישי, יש גם המשך, אחרי זה בא שבתאי צבי, זה לא ידוע כל כך. והוא אמר שיום שני זה יום השבת. גם הסינים. סינים זה משהו אחר. כן? ולך תדע. על כל פנים, מוריי ורבותיי, כבר היה לעולמים, ירבעם בן נבט, גם מועדים, גם שבתות. וזה רוב עם ישראל. רק שבט יהודה ובנימין נמצאים שם בבית המקדש, עם איזה חגים, רוב עם ישראל עם עגלים ועם חגים חדשים, ויש שם אדם ענק בענקים, עם חתימה של נביא השם, שתלכו אחריו. לא פשוט. בסדר, אנחנו, אל תדאג, נוסיף עוד דלק למדורה. בסדר? על כל פנים, דבר מאוד מאוד נפלא ראינו ברבנו הארי הקדוש. אור העולם, רבנו הארי הקדוש. שעלה בדעתי, ומאוד שמחתי לראות איזה יסוד פה ברבנו הארי, שעלה בדעתי, ככה אחרי הג'חנון וכו', כן? עלה בדעתי ככה במשכבי בלילות, שזה לא בכדי שזה היה שם בשכם. גם הגמרא אומרת בסנהדרין, לא סתם הדבר קרה בשכם, כי כבר שמה היה, הגמרא בסנהדרין אומרת את זה, ק"ב עמוד א', שלא סתם זה היה בשכם, כי בשכם כבר היה פורענות אחרת, שמכרו את יוסף וכו'. אז עלה בדעתי, ואחרי זה ראינו יסוד כזה מאוד עצום ברבנו הארי. כלומר, העגלים הללו, ששיעור הבא אנחנו נראה את המקורות בצורה נפלאה מאוד, העגלים הללו אנחנו כבר כולנו מבינים, שברור שהם הבינו שיש בהם עבודת השם. אנחנו רק צריכים שיעור הבא יותר לפתוח מה? השיעור הזה יותר מתמקד באחייה שלוני והטעויות וכו', אבל אני חייב טיפה להקדים את המאוחר, כבר אמרנו את זה. בעגלים האלה היה עבודת השם. ואמרנו מה שרבי נחמן מברסלב ליקוטי מוהר"ן חלק ב' תורה ל"ב כותב, שזה לא סתם, הוא היה חכם גדול מאוד מאוד, ואל תחשבו שעם ישראל היו טיפשים, מה שאמרנו לכם. הם לא הלכו אחר העגלים האלה בטיפשות, ולא מזמן חטאו בעגל, זה לא רק 500 שנה עבר מאז, הם יודעים טוב מאוד מה דובר, ובית המקדש על תילו, ולא כל כך רחוק משנבנה, עברו רק 36 שנה. רואים שם שכינה, גילויי השם, וכו'. אומר רבי נחמן מברסלב, עם ישראל לא היו טיפשים, והוא לא יכול להטעות אותם בכאלה שטויות, וכו'. אלא היה פה איזה חוכמות עצומות והאפיקורסות, הכוונה איך לעבוד השם. כן, בכל מיני דרכים מחוכמות, ואמרנו לכם שכותב רבי נחמן מברסלב שאם דף אחד היה מגיע מהחוכמות של ירבעם בן נבט, מי שהיה קורא אותו, לעולם לא יוכל לחזור יותר בתשובה.
הוא מסביר את היסוד הזה, אני לא עכשיו קורא אני לא נכנסתי לכל מה שכתוב שם, העיקרון של התורה בליקוטי מוהר"ן, ששאל אותו אחד החסידים, הרי היו ספרים של קדמונים, גם אפילו בנביא כתוב, כל הספרים שהיו להם, של צדיקים קדמונים, דברים מרתקים, איפה הם נעלמו בעולם? רבנו לא ענה לו. התשובה לשאלה הזאת זה התורה הזאת. העיקרון של הדברים, שהכל הקדוש ברוך הוא עושה, זה כנגד זה עשה האלוהים. אם הספרים של הקדמונים היו נמצאים, אז גם של ירובעם בן נבט ועוד חבר מרעיו, חבל על הזמן. לכן הצדיקים לפעמים כותבים תורה, גונזים אותה, בבא מאיר למשל היה כותב חידושי תורה, צריכים לראות בגדרי ההלכה, אבל גם רבנו עשה את זה, והיה שורף את זה. כותב חידושי תורה ושורף. גם לרבי נחמן ברסלב, הספר הנשרף. למה העיקרון? לא נכנס עכשיו בגדר ההלכה, אבל למה? כי זה כנגד זה עשה אלוקים. אם כתבים של צדיקים או של דברים גדולים נמצאים, אז גם כן בסתרא אחרא. ולכן עדיף שיעלמו כמה כתבים מהקדמונים, שכנגד זה כמה ספרים של בעייתיים מאוד מאוד יעלמו בעולם. ואז הוא הביא דוגמה מספר אחד, דף אחד, לא ספר. דף מספר של ירובעם בן נבט, כל בעיה לא ישובון. אתם צריכים להבין, זה לא... האחייה שלנו, כל גדולי ישראל לא היו משתווים לעשבי השדה לפניו, זה ענק בענקים, ממש. אז יש פה עומק גדול של עבודת השם, אנחנו נדבר על זה, מה העניינים של הדבר, בשיעור הבא יותר, אבל כל פעם, לא ניכנס עד הסוף שלא ישתבשו פה. אבל מובן באופן כללי שהמצב בעם ישראל, כלומר בשבט יהודה, מאוד בעייתי. תיכנסו הרי לאווירה שרחבעם המלך לא אהוב עליהם בכלל, ומקשיב לעצת הילדים, ומרבה על העם במיסים. מה המצב של ירושלים בקדושה שלה? בשפל גדול. שלמה המלך הכניס 1,000 נשים שכל מיני עבודות זרות למכביר בירושלים. מה לסוגי עבודות זרות בירושלים? המצב בעייתי מאוד. ויש להם את המלך שהם אוהבים, ענק בתורה וכו', עם גושפנקה של נביא. לא רק שמשך אותו, אלא גם נביא שחותם שצריך להקשיב לו. מה יעשה הנער? הם לא הבינו שזה חטאים בהתחלה. וכך כותב הרד"ק לדוגמה, שהם עשו את כוונתם לא הייתה לעבודה זרה, והוא גם עשה 2 עגלים, שיהיה נוח, כך כותב הרד"ק. מי שקשה לו, בצפון יש לך עגל פה, עגל נגישות למקום, והם עשו את זה על מנת שתשרה שכינה, הרי שהם הקימו את העגלים, אמרו, הנה אלוהיך ישראל, אשר הוליכו מארץ מצרים, כלומר השכינה מתלבשת פה, גילוי השם פה, אתה עובד את השם דרך העגלים. הלוא בבית המקדש שורה השכינה ויש שם כרובים, בקודש הקודשים, נמצאים במרכבה העליונה כרובים, אז יש גם פני שור במרכבה העליונה בשמיים, פני נשר, פני כרוב, פני אריה ופני שור, אז יש גם שור, גם שם יש שכינה, מה קרה? לא נוסיף בכל מיני זה שבסוף האנשים לא... אבל תבינו את המשקל פה שזה עניינים של עבודת השם. הם הבינו. עכשיו, אומרת הגמרא, לא סתם הזכרתי את יהוא בן נמשי, שיהוא בן נמשי עשה את הכל, אבל את העגלים הוא לא השמיד. למה? אומרת הגמרא בסנהדרין, פשוט מאוד. כי חותמו של אחיה השילוני ראה ולכן טעה. גם יהוא בן נמשי רצה להרוס גם את העגלים. אבל הראו לו את החתימה, את ההסכמה. כן, 10 דורות. לא, המלך העשירי יהוא בן נמשי. לא שהבן אלה שביטל את הפרוסדיות. כן, אבל מה זה קשור? יש את ההסכמה שלו. אבל כבר היה ידוע שהוא טעה, לא? לא, הנה, הגמרא מפורש, יהוא בן נמשי, לא, מה פתאום? זה חז"ל אומרים לנו שאחיה השילוני טעה. הרי עם ישראל המשיך לעבוד את העגלים, הוא לא עלה לירושלים. לא, יהוא בן נמשי אחר כך הרבה, נכון? 10 דורות, 10 מלכים, לא 10 דורות, 10 מלכים. כבר... למה? מי אמר לך? גם אצל יהוא בן נמשי גם... עם ישראל המשיך לעבוד את העגלים האלה, ולא עלה לירושלים. בגלל הטעות של יהוא בן נמשי. בגלל הטעות של אחיה השילוני. והוא חתם. לא רק הוא, גם הצדיקים הצטרפו, אנחנו מצטרפים בזוהר להסכמה, תפוחי זהב במשכיות כסף. הזרע של ירובעם. רגע, לא של ירובעם, את הזרע של אחאב. אחאב, הוא עבד את הבעל. הבעל זה עבודה זרה גמורה. היה מלא השטרות וזה, היה מלא עבודות זרות. זה הוא הרג את כולם, דברים מרתקים. אבל את העגלים הם היו שונים.
למה יש גם הסכמה על העגלים? אחיה של עונה. עם כל המשתמע. ויש בזה עבודה גם גדולה. ואמרתי רבי נחמן יוסף אמר, אדם יבין איזה עומק היה פה עומק גדול. עבודות זרות, אחרי זה הרשעים אחרים, והקדוש ברוך הוא אמר להשמיד את כל בית אחאב, בסדר, זה הבעל ודאי, זה עבודה זרה. מוכרח שנסתלקה לו הנבואה. אבל נראה ככה עם הפיג'מה, אבל מצאנו, עם הפיג'מה ראינו את היסוד הזה, נראה שהעומק שהיה פה, שהוא אמר לשבטים, תשמעו, הוא נשמע לכם קצת תמוה, לא תמוה, הרי הוא רוצה לשכנע שיסכימו לדבר הזה. הלא כבר מקדמה דנא, כל השבטים הקשיבו ליהודה. יישר כוח. כל השבטים מקדמה דנא הקשיבו ליהודה, ובגדו ביוסף, הם מכרו אותו, ועשו דבר חמור ביותר. הם היו נגד ההנהגה של יוסף הצדיק, השבטים. ומי הראש? לא ביבי. יהודה. ירד יהודה מאת אחיו, הוא היה הראש, אתה היית יכול להציל אותנו, אתה גרמת את כל זה, הוא היה המנהיג שלהם. הנה יהודה עכשיו קם, רוצה עוד פעם לקחת את המלוכה, את ההנהגה. הנביא מאס בירושלים. הנביא אומר מפורש, אני לא רוצה להיות, אני מואס בירושלים, נביא כאילו השם יתברך, כן? לא רוצה את ירושלים, לא רוצה את בית יהודה, בגלל כל התועבות והעבירות שהם עשו. זאת אומרת, מה אתם רואים? אומר להם ירובעם בן נבט, רק לסבר את האוזן, הפסוק, מכמה דברים שהנביא אומר לו, כן? אני נותן לו שבט אחד, אבל מהקרעים של הסמלה, ככה 10 קרעים, שבט אחד יהיה לו בסדר, בזכות דוד המלך. כלומר ליהודה. שבט אחד, אחרי זה יצטרף אליו בנימין, אין בעיה. יען, רק לסבר את האוזן מה היה בירושלים, אשר עזבוני והשתחוו לעשתרות, אלוהי צידונים, לחמוש, אלוהי מואב, ולמלקום, אלוהי בני עמון. ולא הלכו בדרכי לעשות הישר בעיניי, גרם לזה שלמה, כן? שהכניס את כל הדברים. הכל מלא עבודות זרות, הקדוש ברוך הוא לא רוצה, למה הוא אמר לי למלוך? אני מביא הנהגה חדשה, אני מביא משהו אחר. רגע, לא עכשיו ניכנס לזה. אני מביא הנהגה חדשה, השבטים טעו פעם שעברה, הקשיבו ליהודה, לא הסכימו להנהגה של יוסף. יוסף יפה תואר, יפה מראה, ראה ערך ירובעם, היה לו הנהגה, מסלסל בשערו, קצת עניינים ככה מודרניים יותר. טעו, חטאו, איפה חטאו? איפה המקום היה? איפה מכרו אותו? שכם, ההיסטוריה חוזרת. אנחנו נמצאים פה בשכם. אני צאצא של יוסף הצדיק. יהודה בא עוד פעם, אומר לכם השבטים, אומר לכם, אל תלכו בהנהגה של יוסף. אני אומר לכם, אתם עוד פעם תטעו בטעות הזאת. עכשיו תקשיבו להנהגה ליוסף. יש לו את הדרך שלו. וזה דרך יותר נכונה, כי הנביא לא רוצה את ירושלים, לא רוצה את יהודה. וככה הם היו איתו, ושכנע אותם. וזה הסוד שגם לא סמרתי של הנהגה אחרת, של העגלים. זה הנהגה שונה. לא ההנהגה הקלאסית, הרגילה, הפרישות, מכל מיני דברים מסוימים. הנהגה עם עולם הזה. זה הסוד של העבודה שלהם עם העגלים, שנראה שהוא רבה את העומק בדברים. כלומר, יש לי הנהגה חדשה אחרת, אל תטעו, יוסף גם שעשה את הדברים האלה קצת מודרניים, חולה כביכול, בשביל לסבר את האוזן שתבינו מה מתכוון, הוא ידע טוב מאוד, הוא הצדיק, ויקנו אחיו, כולם קינו ביוסף. הוא כבר ראה שכולם השתחוו לו וכולי, ההיסטוריה חוזרת. לא ירדו לסוף דעתו של יוסף. יש גם ליקוטי מוהר"ן על זה, שיוסף הוא היה צדיק האמת. והאחים היו צדיקי יסוד עולם, אבל עדיין לא הבינו עד כמה מעלת יוסף. וזה בדיוק מה שקורה איתנו עכשיו. שיש לי גושפנקה מאחי השילוני, נברא בהשם, במייסות, בירושלים, ראיתם מי זה המלך? קדימה. יש לי דרך חדשה. בוא איתי לדרך החדשה הזאת, שופטים את השם, גם עם העולם הזה וכל העניינים, שזה סוד העגלים, ולא לשכוח, העגלים הם כשרים. כלומר, לא בתור עבודה זרה, אבל זה חיה כשרה. חיה טהורה. כלומר, זה טהור, אל תדאגו. זה זהב טהור עוד. כן? עכשיו אומר רבנו הארי, ככה, ברוך השם, עם הפיג'מה,
היה בדעתנו ככה בשינה, השתבח שמו לעד. ובאמת אחרי זה ראיתי ברבנו הארי, שהוא כותב בספר ליקוטי תורה על מלכים י"א, והנה ירבעם בן נבט היה נשמת יוסף הצדיק. קצת, אני לא חולם על שטויות. והנה ירבעם בן נבט היה נשמת יוסף הצדיק. כן? זה גושפנקה מן השמיים, לא חלומות. רבנו הארי. בסדר? וכשחטא, אחרי העבירות וכולי וכולי, אז כבר פרחה ממנו, בהתחלה הוא היה וכולי, ואז זה קשור אחרי זה לבחינות מסוימות שהגיע לבן שלו, לאביה, שאביה היה צדיק. על כל פנים, אומר רבנו הארי, שירבעם היה נשמת יוסף הצדיק, ולכן מובן דבר מאוד נפלא, ותתפסהו בבגדו. על מי זה נאמר? על יוסף. כשחטא ירבעם בן נבט, הקדוש ברוך הוא מה בא? תפסו בבגדו ואמר לו חזור בך. אותו דבר בדיוק. כלומר, היא תפסה אותו בבגדו, שתכף נראה את העומק וכולי. גם הקדוש ברוך הוא באותו דבר אמר לו תפסו, לשון אין לנו בחז"ל לו דבר כזה. הקדוש ברוך הוא בא למישהו תפסו בבגדו, תחזור בך בתשובה. זו אותה הסמלה הזאת, כותונת יוסף, כותונת הפסים, הבגד הזה, מה, דברים מאוד נפלאים. לא סתם חז"ל אומרים לנו את הרמזים הללו. זה לא אדם קם וככה, חז"ל בכל לשון שלהם, סיבה שמי שמקבל את המפתחות של פנימיות התורה, הוא רואה את הכל איך הכל מתקשר. כמובן, הוא היה גם שבט אפרים, הראש של יוסף, כוונה של שבט יוסף וכו', אבל בעומק זה הוא. ומה זה הבגד הזה? תתפסהו בבגדו, ובגדו תחזור בך וכו'. אז עקרונות הדברים, דיברנו על זה בשיעורים אחרים, אבל קצת אני מזכיר נשכחות, שזה דברים מאוד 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 נפלאים, שבלי נדר בהזדמנות, על זה צריך שיעורים שלמים מאוד מעניינים וחשובים בעבודת השם. ספר התניא בנוי על זה, הרבה בעבודת השם בנוי על היסוד הזה של הבגד הזה המדובר פה, זה דברים מאוד מאוד יסודיים. כמובן, כל בוקר שאדם קם מברך מלביש ערומים, ונותן לעייף כוח, הוא כעיקרון צריך לכוון את הדברים הללו. יש בזה כוונות שלמות ברבנו הארי וברשש על הנושא הזה. זה המלביש הערומים אמיתי ונותן לעייף כוח. כלומר, על רגל אחת, לטעום את המתיקות הזאת, שיש לכל אחד מעם ישראל נשמה. הנשמה היא אלוקית, הנשמה היא טהורה, והיא לא נפגמת. אין מציאות שהנשמה עצמה נפגמת. אין רבב בנשמות ישראל, גם יאיר לפיד. אין. בעזרת השם, כן. אבל, הנשמה, חכה. אבל, הנשמה הקדושה נמצאת בגוף. בסדר? הממצע בין כל דבר צריך תמיד ממצע, כמו שאמרנו. למדנו את זה גם כן בעץ חיים בשער מ"ב, בין דומם לצומח מה הממצע? לדוגמה, אלמוגים. בין הצומח לחי, מה ממצע? אדני השדה. אדני השדה. ובין החי למדבר, מה ממצע? קוף, קופים, משתבח שמו לעד. אז על כל פנים יש ממצע בצורה פשטית, זה עוד עם הרבה פרטים, אבל בצורה פשטית המבנה. יש ממצע בין הנשמה לגוף, יש נפש הבהמית, שזה הלבושים של האדם. זה החלוקה דרבנן. זה הבגדים שנקראים בדברי חז"ל בגדים, זה הבגדים של הנשמה. הגוף זה כלי. הגוף הזה ירכב מתישהו. בסדר, מי שצדיק יסוד עולם, בסדר, לא, נדבר על זה אחרי זה. בסדר? עד הודעה חדשה יהיה תולעים שם. בסדר? בכיף. השתבח שמו לעד, ואנוכי תולעת. בסדר? זה כיף, כאילו כמה צריך את הגוף הזה. יאללה, בוא קצת נתקדם הלאה. אז הגוף הזה, יונתן, אתה איתנו. השתבח שמו לעד, זיכוי הרבים. אז על כל פנים יש את הגוף, בתוך הגוף הנשמה הטהורה, אבל מה ממצע בין הגוף לנשמה? זה הנפש הבהמית, כלומר הלבושים של הנשמה. בלבושים האלה זה המלבוש, בדיוק זה הצלם, שהגוף ירקב וכו' וכו', אז אחרי זה שהאדם קם בבגדים שלו, בלבושים שלו, בגוף שלו לעתיד לבוא, זה הגוף. זה הגוף של העתיד לבוא. הצלם הזה זה הגוף של העתיד לבוא. עכשיו, מה נפקא מינה בזה?
שכל היצר רע וכל התאוות וכל עבודת השם זה לזכך את הלבושים האלה. הנשמה היא טהורה, היא לא נפגמת. אבל יש את הלבוש של הנשמה שנקרא הנפש הבהמית, שהוא איתו יש לפי איך שהבגדים שלו בכל עת יהיו בגדיך לבנים. תלמיד חכם שנמצא רבב בבגדו, שבת ק"ד עמוד א' חייב מיתה. גם צורה פשטית, אבל בעומק חז"ל מתכוונים שהנפש שלו מלוכלכת. שהוא תלמיד חכם שעושה עבירות זה חייב מיתה. כל מסניה יאהבו מוות. זה הלבושים, הבגדים הצועים האלה שעוטפים את הנשמה. ולכן זו התחזקות מאוד גדולה. שדיברנו על זה בהקשרים אחרים, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. אמרתי, זה לא שיעור, זה כמה שיעורים איך המבנה שלנו, זה לא שיעור בעלמא. זה שיעור איך המבנה של כל יהודי, הוא חייב לדעת את הדברים, זה איפה יצר רע, איפה יצר טוב, דברים מאוד נפלאים. אבל הנפקמינה בזה שאין קשר בין המעשים של האדם לגודל נשמתו, הרבה פעמים. כלומר, יש הרבה אנשים אנחנו קוראים להם בחורי ישיבה, אבל לא בישיבת פונוביץ', ישיבת ברזילי, ולא ברזילי, אלא ישיבת, לא איך קוראים לה, בצוהר רציני, אני יודע? ג'מאל, לא, בצוהר, בקיצור, נו. רמלה, איפה קוראים? בצוהר רציני, איך קוראים? איזה שם של בצוהר רציני? מעשיהו? לא, מעשיהו זה של איילון. אז בחורי ישיבה לא בפונוביץ' בישיבת איילון, כן? וכיוצא בזה. והם יכולים להיות נשמות גבוהות חבל על הזמן. ענקיים. רק מה? הלבושים שלהם, כלומר, הנפש הבהמית הזאת, יכולה להיות מלאה רע, מלאה לכלוך, יכול להיות שהוא נולד ככה, יכול להיות שהוא הוסיף לעצמו. ומלך אסור ברעתים, בתוך יש נשמה קדושה וטהורה, שאין קשר בין המעשים שלו, שהוא כולו בתוך גוף, כלומר, לבושים בעייתיים, זה לא הגוף הזה הרגיל, שהוא בא וגורם לו קושי עצום, יש בחירה לאורך כל הדרך, כן? קושי עצום כולו מלא קליפות, לבין הנשמה שיכולה להיות חבל על הזמן. ויכול להיות אדם צדיק עצום, והנשמה שלו לא כזו גבוהה, אבל הלבושים שלו זיכך אותם, שיש לו כאלה מידות טובות, שאפילו הנשמה לא כזו גבוהה, אבל הוא בעל מעשים וידיעות מאוד גדולות, כי הוא כולו מחובר לה, אין שום דבר חוצץ בין הנשמה שלו לעבודת השם. וזה הסיבה. לא, ודאי שיש. כי מי שנשמה גבוהה ויעבוד על עצמו, הוא יהיה לאין ארוך. רק אני אומר, זה לא אומר שהוא נשמה גבוהה, נשמה פחותה, הכל זה קשור לבגדים הצועים האלה. וזה מה שההורים נותנים לילדים. ההורים לא נותנים לילדים נשמה. נשמה זה הקדוש ברוך הוא, נשמות אני עשיתי. אבל די המעשה ביניהם, הם נותנים לו את הלבושים שלהם. והנשמה נכנסת לבפנים. ולכן תלוי באותו זמן של המצווה, איך הם היו. כמה אומרים, יש כל מיני דברים יוצאים מן הכלל. לפעמים דווקא מתוך הקליפה יש נשמות מאוד גבוהות. זה כאילו בדיוק העניין. יהיה לו בגדים בעייתיים, כמו דוד המלך. דוד המלך היה לו לבושים מאוד מאוד קשים. מקליפת מואב הגיע, מואב סיר רוחצי. כששמואל הנביא, הוא במדרש שמואל, כששמואל הנביא בא למשוך את דוד המלך, הוא כולו פחד, הוא אמר עיניים של רוצח. הוא עומד להיות משיח ישראל, ראה עיניים של רוצח. אדמוני. מפחיד, כי היה עם בגדים חבל על הזמן. וכנגדו לדוגמה, שאול המלך, כבן שנה במולכו. תינוק יומא כ"ב עמוד ב' כתינוק שלא טעם חטא. זך. ולכן, זה ההסבר. שאמרנו באחד השיעורים, שכששאול עשה טעות הכי קטנה, דק מן הדק בירב בנחל, מה הוא עשה? איזה טעות? כן, היה שמאלני. תנו לחיות לחיות, זה כאילו מה, בסדר, אחרי כל, הקדוש ברוך הוא אמר להרוג את האנשים, אם אדם חטא בהמה, למה? מסכנה, חצה בזה, ולמה זה, תהיה הומני, תהיה זה, כאילו טענות שמאל הומניות, זה, להבדיל כמובן, אבל אתם מבינים מה אני אומר. ואמרנו באחד השיעורים שהאגודה של צער בעלי חיים העולמית הוקמה בברלין, בגרמניה, 2 לפני השואה. כי השחיטה היהודית זה אכזריות, 2 לפני השואה, העולמית. אז תבינו על מה מדובר. כמה שקר בדיוק. וכנגד זה דוד המלך, השתבח שמו לעד, לא איזה טעויות, השתבח שמו לעד,
בהושענא רבה באחד הפעמים, אז מניתי בכל ספרות חז"ל כ-15 עבירות מסוימות. כמובן, בדק מן הדק, אבל זה לא משתווה אפילו למה שהיה עם שאול, כן? אז נכון שיש הסבר שדוד המלך, עם משל כבשת הרש, מיד אמר חטאתי לשם, ושאול התחיל להתפלפל, בסדר, זה גם. אבל העיקר אומר רבנו הרי"ב שרה גלגולים הקדמה למדלת, שזה קשור לזה, ששאול המלך נולד זך לגמרי, לא מצד הנשמה, אני חוזר ואומר, מצד הלבושים, זך ביותר, גבוה מן העם משכבו ומעלה, כלומר, דרגה מאוד גדולה. וכשאתה בכזה, בהיכל המלך, בכזה זכות, אתה עושה דבר הכי קטן, קדיש, הלך. רגע אחד, דוד המלך, קודם נראה מה רבנו הרי אומר. דוד המלך, מאיפה הוא הגיע? בחטא חמת נעימי, שחוץ משהשפחה התחלפה עם אמא של דוד, איך קראו לה? צוות בת עדאל, במטרת צדי א' עמוד א', התחלפה, היא גם ראתה, כך מובן במדרש אבקי, ראתה טיפת דם בתשמיש, בחטא חמת נעימי וכולי, מאיפה הוא הגיע, ממואב וכל העניינים הללו, אז כולו היה אפוף ברע. ולכן אדם כזה עם כזה מסע עליו, יותר עבירות, יותר קשיים, יותר ניסיונות וכולי, פי 1000 לאין ארוך, ולכן החשבון של השם עם דוד מול שאול הוא חשבון אחר. על כל עבירה הכי קטנה, על כל הדבר הכי קטן אדם יענש. לא אמרנו שבגלל שהוא עם טבעים ובגדים צועים, אז הוא לא יענש, על כל דבר הוא יענש. אבל לשון רבנו הרי, אלפים, דבר מאוד מחזק, אלפים של עבירות של אדם אחד, לא שווים לעבירה של אדם אחר. אלפים של עבירות. למה? כי הוא בא מילדות כזאת, בעניינים כאלה, בכל מיני דברים שהוא בא עם מלא רע, ועוד פעם, לא להשתבש, על כל עבירה הכי קטנה אדם יענש, הוא צריך לחזור את זה בתשובה, זה לא לגיטימציה, יאללה, אני דוד המלך, יאללה, בסדר, שמעתי אותך, כן? שם ירחם, כן? עם גיטרה וסנדלים. ואדם זך, יש לו פחות ניסיון, המשל מאוד פשוט, למכון כושר. יונתן, אתה נראה לי במכון כושר חזק. שמה? שאדם בא עם קילו, לא יודע איך קוראים לדבר הזה שעושים ככה, מרימים, זה מרים קילו, אף על עצמו, אפילו עושה 3, אבל זה משקל קילו. ובא אחר 150 קילו, נו, יש לך מה לשאול, שניהם עשו אותה פעולה, אבל זה משקל של 150 קילו, וזה משקל של קילו, כן? יש אדם עם נפש מאוד זכה, וזה לא אומר על הגדלות של הנשמה שלו, אני חוזר ואומר, אז הניסיונות שלו אחרים, השכר שלו אחר. והנושא של העונש שלו, של אדם כזה זך, אתה עוד עושה שטויות, הוא אחר לגמרי. ממישהו אחר שכל פעולה שלו, 150 קילו במקרה הטוב, לפעמים חצי טון, לפעמים יותר. אבל הוא יכול לעמוד בכל הניסיונות. זה שיש לו קושי, אז לכן הפעולה קטנה היא שכר עצום, העבירה היא פחות עוצמתית מאדם שהוא זך, כי יש לו מלא רע וכו'. זה דוד וזה שאול, זה ההבדל. פתח פיך ירון על הפירוש השני שרצית. פעם שאלתי שאלה הזאת באיזה רב, הייתי תשובה מדהימה. שמעתי לו, למה זה חטא כמה חטאים וזה חטא איך הוא ככה? אז הוא אמר, הוא סיפר עליו שהוא סיפר את התשובה הזאת ליד הרב עובדיה יוסף, אנחנו אני מצטט אותו, והרב עובדיה יוסף אמר לו, בטוח זאת התשובה. הוא אמר שהוא חטא למקצוע. חטא מה? למקצוע, הוא חטא למקצוע. חטא למקצוע בטבע. כאילו היה לו את המשימה שקדוש ברוך הוא הטיל עליו בתור מלך לעשות את זה, ובגלל שהוא חטא למקצוע, הוא איבד את המקצוע. כן, בסדר. יפה, חטא למקצוע. לא יודע אם זה בטוח התשובה וההקדמות שזה, אבל כן, בסדר. בספרים הקדושים. אבל חטא למקצוע, בסדר. אני לא רוצה, ירון כבר מכיר אותי שהוא אומר לי חידושים, לפעמים יש לי הרבה מה להשיב. אני לא אכנס איתך לזה, אבל בסדר, חטא למקצוע. כן, טעימה, בסדר. אז זה יפה וזה, אבל
רבנו הארי, לא משפט לא, בסדר, זה לא סותר, זה בדיוק, זה לא סותר, זה בסדר גמור, זה נכון וזה נכון, ומה שאמרנו, מה שהביאו בעלי המוסר, שמיד אמר חטאתי לשם, הכל מתכזה, אבל העומק, תמיד זה רבנו הארי, העומק שמאחורי כל הדברים האלה, זה מה שאמרנו לכם, בכל כזה השקפה עצומה. למה אני רומז לו שיש לי מה להעריך? כי זה ודאי לא סותר, אבל יש בדוד המלך עוד חטאים במקצוע של בתור מלך שהיה עם דוד. אז לכן, בסדר, אמרתי את שלי, אבל יפה מאוד, שאתה ככה. על כל פנים, מוריי ורבותיי, הלבוש הזה, הבגד הזה, שיהיה איתו את ההמשכים עם ירובעם בן נבט וכו', הבגד הזה נעשה, אומר רבנו הארי, בפרשת וישב, כאשר ויפוזו זרועי ידיו. דהיינו, שמובא בסוטה ל"ו עמוד ב', שאותה זלחה, כך כתוב בספר השער, שזה השם שלה, אשת פוטיפר, זלחה, זה השם שלה, כן? קירום זולות לבני אדם, סביב רשעים התהלכנו, זה הראשי תיבות של השם שלה, כך אמרנו, ולא בכדי. היא פיתתה אותו, וגם יוסף היה לו שם קצת עניינים, ובוא הביתה לעשות מלאכתו וכו'. אז 10 טיפין של קרי יצאו מבין זרועי ידיו, כלומר, מה זה 10 טיפין של קרי? כלומר, 10 נשמות שהיו צריכים לצאת ממנו, יצאו ממנו, זה 10 טיפים של קרי, כנגד 10 אצבעות ידיו, וההיסטוריה היא תהיה הים שעד 10 הרוגי מלכות וכו'. מזה נעשה בגד מאוד בעייתי, לבושים מאוד בעייתיים לנשמת יוסף, שזה אחרי זה ממשיך עם ירובעם בן נבט הדבר הזה. עכשיו, מוריי ורבותיי, אומר לנו רבנו הארי בספר הגלגולים, בהקדמה ס"ד, עוד פגז, כן? שלא נראה לי בשיעור הזה את הכל נספיק, אבל בעזרת השם, עוד פגז, קבלו ככה דבר נפלא. שאומר לנו רבנו הארי הקדוש, זכותו תגן עלינו, אמן. אין, כמו רבנו הארי, זה חבל על הזמן. אומר, תשמע, חוץ משיונתן כבר משתגע, איך אחי השילוני וענייני, אבל רבנו הארי מוסיף דלק. אומר, תשמע, גם רבי שמעון בר יוחאי היה אחיה השילוני. כלומר, תכף תראה דברים נפלאים. כלומר, גלגול של אחיה השילוני, ואתם קצת מבינים למה זה קרה, זה הרבי שמעון בר יוחאי. זה לא סותר שהייתה בו גם ניצוץ נשמת משה רבנו. זה לא סותר, הרבה פעמים צדקים יש בהם כמה בחינות, נכון? נשאר אותו בין 5 יחידות הגדולות. כן, לא סותר בכלל. עכשיו, אומר, למה רשב"י חזר בגלגול, כלומר אחיה השילוני ברשב"י? בעבור סיבת חתימתו, כן? אחיה השילוני חתם, שנעשה עגלי ירובעם. כלומר, בקיצור, שהוא חתם וחיזק וכיוצא בזה, שנעשו על ידי זה בעם החיזוק לעגלי ירובעם. ובגלל שהוא עשה את הדבר הזה, אומר רבנו הארי הקדוש, ישב גם הוא, דהיינו רשב"י, 13 שנים במערה. למה קרה לו להיות 13 שנים במערה? נכון שהוא לקח את הניסיון ומינף את עצמו, אבל כל הצער, כל האיסורים, כל גופו חלודה, על מה? איפה זה עוזר לאחיה שלו? זה לזכך, לא, בלי קשר. למה זה קרה לרשב"י? מה החשבון פה? בגלל זה העוון שלו? הרי הכל פה מדוקדק. צריך לברוח, לא להיות עם האישה, יש כאלה אצלם זה שמחה, אבל כעיקרון, לא להיות עם האישה 13 שנה במערה, טוב, וכיוצא בזה, וכל גופו חלודה, ואין אוכל וחרוב ומים, נכון שהוא התעלה, בסדר, הוא לקח את הניסיון לערומך השם כדיליטני, מצוין, אבל למה? זה לזכך את מה שהוא היה עם אחיה השילוני, בו, בנשמתו. ולכן תראה, שכנגד מה שהלכו אחריו, אחרי העגל, עד דן, כלומר בקצה הארץ, כל פעם היו הולכים עד דן, כן? הוא עשה רגלים בבית אל בבית דן, והלכו העם עד דן, כל פעם רצו למקום היותר רחוק, שכר פסיעות. ככה כותב הנביא. הלכו אחר האחד עד דן. טוב, גם בזה יש עומק למה. לכן רשב"י היה הולך במדבר כל הזמן, רוב ספר הזוהר, איפה נתקן? במדברות, בדרכים, וכל הדברים. בגלל שעם ישראל, בגלל כל פעם גלו וכולי וכולי בדרכים, חוץ מהמערה, גם כל פעם היה הולך בדרכים וכולי לתקן השכינה. ולכן, יש פה עוד מישהו פה בחשבון, שכל הזמן היה מגיע למערה.
ולכן אליהו הנביא זכור לטוב, שקיבל מאחיה השילוני, היה תלמידו, היה בא עתה בישיבתו של רשב"י, כל הזמן. למה? כי הסכים עם אחיה השילוני רבו. גם אליהו הנביא היה שם בחתימה. אתה אומר לך לעשות תשובה כאילו יונד? כן. אני לא אומר כלום, שלא יגיד, אני רק קורא מה רבנו הארי פה כותב, מי יכול להגיד דברים כאלה? אז הוא גם אומר שחוץ מההסכמה של אחיה השילוני, במסכימים שמה, גם אליהו הנביא היה שם. וזה הרב שלו. ולכן אליהו זכור לטוב, שקיבל מאחיה השילוני, היה בעתה בישיבתו של רשב"י. כי הסכים עם אחיה השילוני רבו. גם הוא פה בחשבון. מביא לרעיון, כן? הדברים מגיעים עד מה שנקשר בדבר, עד הזוהר הקדוש. כי כשקראנו את זה ברבנו הארי, כן, רק אני חייב להגיד משהו, אין, רבנו הארי זה, אי אפשר ככה. פה דוגמה, רק שתתאמו, בוא נתאם, דוגמה, באותו פרק שאנחנו מדברים, רק לסבר את האוזן, שהמערכו אומר, אנחנו היינו בצפת, יש לך את רבנו הארי, נכון, עם כל הכבוד, היה בן 36, כבר, אתה יודע, נראה אברך כזה, צעיר, כן, שטבח שמולד, והיה איש אחד בשכונתנו, זה פשוט סמוך לזה, אני קורא את זה כי אני לא יכול. האיש אחד סמוך לזה, לטעום מה זה רבנו הארי, נגד כל הרשעים שבדור שהם בעייתיים. שמה שרבנו הארי פה מדבר שככה בעזרת השם. על כל פנים, היה בצפת בשכונתנו, איש אחד מכחיש כל מה שרבנו הארי היה אומר. רבנו הארי היה אומר, לא, אני חולק על זה, אני... טוב, מעניין גלגול של מי הוא, טוב. עד שאמר לו מורי, מערכו מעיד, עד שאמר לו מורי פעם אחת, עדיין אתה מכחישני, עדיין אתה לא נרגעת. אם הייתי רוצה, הייתי עושה שהארץ תבלע אותך. רבנו הארי. אלא שאין כוונתי להזיק לשום אדם. ושאלתיו, והפצרתי בו. מה הסיפור, מה זה? ואמר לי שהוא גלגול קורח. ובני קורח לא מתו. ובא לשמוע ממנו, אז למה הוא ירד לפה? הוא בא לשמוע ממנו דברי תורה כדי לתקן את עצמו. כי רבנו הרי ניצוץ נשמת משה רבנו. אבל עדיין היה מחזיק במחלוקת כבראשונה. עד דורנו הזה, תש"פ, עדיין כל מיני... יש כאלה קורח האלה. השם ירחם. אז זה ככה רבנו הארי, תבינו את ה... אם הייתי רוצה, הייתי גוזר שהאדמה תבלע אותך. זה קדושי עליון. אז גם אפילו על רבנו הארי, גם זה בסדר. על כל פנים, מוריי ורבותיי, עכשיו נבין קצת יותר בעומק את הזוהר הקדוש. אפשר אפילו את הירושלמי בקיצור, לפני הזוהר הקדוש, זה על אותו עיקרון, אבל קצת שונה, אומר הירושלמי במסכת שבת דף צדי עמוד א', את הממרה הידועה בסוכה, אתם מכירים, סוכה מימי עמוד ב', ראיתי בני עלייה מועטים וכיוצא בזה. הבאנו פה את סוכה, לא זוכר? כן, כן, כן. אומרת הגמרא סוכה מימי עמוד ב', ראיתי בני עלייה שהם מועטים וכו'. על כל פנים, אם 1000 אם אני ובני מהם, עד שאם 2 הם אני ובני מהם, ואומר רשב"י, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. מיום שנברא העולם ועד עכשיו. כלומר, אם אלעזר בני איתי, מיום שנברא העולם ועד עתה, ואם איתנו יותם בן עוזיהו, מיום שנברא העולם ועד סופו. בבבלי זה רשב"י עם רבי אלעזר, ואם יותם בן עוזיהו איתנו, מיום שנברא העולם ועד עכשיו. בירושלמי, זה גם במדרש רבה, זה כתוב אחרת. כלומר, הסברנו, אבל לא עכשיו ניכנס לזה איך מיישבים בין המאמרות, היה לנו שיעור על מניין הצדיקים. אז הזכרנו את זה, אבל בהקשר של עכשיו, הקשר יותר עמוק. כי אז לא הזכרנו שרשב"י, אולי כן, אני זוכר, לא זוכר, זה היה כמה שיעורים, שרשב"י הוא גלגול וניצוץ מאחיה השילוני. אבל על כל פנים ירושלמי אומר, רבי חזקיה בשם רבי ירמיה, כך היה רבי שמעון בן יוחאי אומר, יקרב אברהם מן גבי ועד גבי, כלומר, אברהם ייקח את עוונות הדור מדורו,
כאילו רשב"י דילג על דור המבול וכל הבלגנים, מדורו של אברהם עד אליי, אם הוא מצטרף איתי, אז אני מקרב מן עצמי עד סוף הדורות. כן? איזה דיבורים ככה שולפים, כן? זה צדיקי הדורות. אם אברהם לוקח מעצמו עד אליי, אז אני, יאללה, נצטרף, אני ממני עד סוף כל הדורות. ואם לא, אברהם לא ירצה וכו', יצטרף אחיה השילוני עמי, וענה מקרב כל עמה. ואם לא, אז אחיה השילוני יהיה איתנו, איתי הכוונה. אני מצטרף את אחיה השילוני איתי, ואז אנחנו עוזרים לכל העם. אם אתם תמאים שאם זה הוא, אז ברור, כבר דיברנו על זה, שכאשר נשמה חוזרת בגלגול, זה לא אותו דבר, זה לא אותו אדם. חשוב לדעת, דיברנו על זה כמה פעמים, אתה כבר בקיים בדבר, כן? אחיה השילוני, זה גלגול רשב"י, לא הכוונה שאחיה השילוני כולו יתגלגל ברשב"י, כלומר, חלקים מסוימים של אותה נשמה. אין שתי נשמות חדשות, אין דבר כזה, אין שתי נשמות מחילה אותו דבר. ולכן כל השאלות האלה של, ודיברו הרבה בספרים, אבל מחילה, רבנו הרי מפורש מסביר את זה בשאר הגלגולים, כל השאלות האלה, האדם היה צדיק פה, באיזה, הוא יקום בתחיית המתים, מי הוא יהיה, עם גלגול, אישה כזאת, כל הסיפורים האלה, וכן גם חסידי ברסלב התקשרו אליי כבר, אז אמרתי לכם באחד השיעורים כמדומני, שהרי רשב"י זה גלגול של משה, ורבנו זה משה, אז מה, אז אם רבנו יקום, אז משה רבנו לא יקום, התחילו להסתבך עם עצמם, חייצא בזה. אז זה הבעיה שאין הקדמות ויש הרבה אורות, אז זה צירוף בעייתי. אין דבר כזה שאותה נשמה, אותו דבר, או כל גלגולים וזה שזה, אותו אדם חוזר, זה לא ככה עובד. אלא, בייחוד בצדיקים, כן? אלא חלקים מסוימים שנפגמו, חלקים מסוימים שהם עשו עבירות, לא אהבת הקדוש ברוך הוא בהם וכו', חלקים מאותה נשמה, הם באים וחוזרים בגלגול, הם נתקנים, אבל האדם שיורד זה מישהו אחר. הוא מאותו שורש, כלומר, נביא לכם דוגמה, למשל, יש לנו שורש אחד, כן? נקרא לזה, אתם רוצים לקרוא לזה אילן אחד, בסדר? אילן אחד. לאילן הזה קוראים רבי עקיבא. זה נשמת רבי עקיבא, כל זה רבי עקיבא. רבי עקיבא הידוע, הגדול וכו', הוא ירד, הוא השורש של אותו עץ הזה. ודאי, כמו שרבנו הרי אומר שהיה חטאים מסוימים שרבי עקיבא נגיד חזר בגלגול, זה לא כל נקרא לזה הגזע הזה הגדול הוא ירד. איזה חלקים מסוימים וענפים חדשים שעוד לא הגזע, ענפים מסוימים מרבי עקיבא, מהנשמה הזאת שכולה נקראת גם רבי עקיבא. אתם מבינים? כל הנשמה הזאת נקראת, סתם דוגמה אני אומר שורש רבי עקיבא, רבי עקיבא הידוע ירד רק הגזע. אז אם יש משהו לתקן, חלקים האלה שלא כמו שצריך, הם יחזרו עם ענף שלא ירד לפני כן. אז כל זה יפה מאוד. אבל נשמת משה זה לא בא בשביל לתקן את עצמו. לא משנה, בסדר. אבל נשמת משה שירדה ורשב"י, וזה כל אחד זה אותו שורש. אבל כל פעם זה משהו חדש. חשוב להדגיש את זה. נשמת משה ממש, נכון? ממש. אבל מה זה ממש? מאותו שורש. אותו גזע, כן, אותו ענף, זה אותו שורש. רק מה, כל פעם זה חלקים חדשים שעוד לא ירדו. ואם יש לו משהו לתקן, אז זה משהו שצריך לתקן. למה אני מכיר? בלי קשר למשה. לא, אני רק באופן כללי. הבנתם מה שאני אמרתי? גם רבנו בשיחות כן, אבל לא בהסבר הזה שעכשיו אמרנו, כן. הרב בינם מביא פעם בשיעור שמביא שאלה של הבן איש חי, שהוא שואל על משה רבנו לגבי המתת מלאכות משקל, משהו לא עושה בדיוק. כן. אז הוא אמר שהבן איש חי מגיע למסקנה שכאילו משה רבנו, הוא אומר מוכרח שהוא בא בגלגול, אצל רשב"י ואצל הארי, ככה הוא כותב לי שם. בסדר, נו, מה רצית להגיד בזה? כאילו נשמת משה ממש, נכון? לא, כי הרב אמר ניצוץ של משה רבנו. בסדר, זה נשמת משה רבנו, בסדר, כן. על כל פעמים נשמת משה רבנו ממש, אבל זה לא אותה נשמה שהייתה מקודם. זה מה שאני רוצה להגיד. וזה אותו שורש ממש, וזו הסתכלות אחרת ומבהירה את כל העניינים הללו. אז לכן פעם חשבנו שחיים פעם אחת. ככה אמרו שהיינו ילדים.
אחרי זה הבנו שחיים, אתה יודע, לא הצלחת את זה שגלגולים. ועכשיו חזרנו להבנה של גרסא דינקותא שחיים פעם אחת. כלומר, אל תסמכו על זה, על הגלגולים, כי חיים פעם אחת. מי שהיה פה פעם אחת, זהו, מה שהיה, זהו. נכון שיש בחינה של גלגול שנתקן וכולי, אבל זה כבר לא בדיוק אותו אדם. זה אפילו לא חלק מאותו אדם. זה חלק, החלק הלא מתוקן זה חלק. למה כל חלק חדש שלא היה? זה חלק מאותו אדם. לא, זה חוזר בגלגול. זה גלגול, אבל מי שיורד, החדש, הוא חדש. עם חלק... האחרות שלא קשורות. נכון. ולכן, בכל מקרה, העיקר זה משהו חדש שמגיע עם חלקים מסוימים שהוא לא תיקן וכו'. או לפעמים, אין בו שום, בחדש הזה, אין בו שום דבר מהחלקים הלא מתוקנים של הקודם, והם באים בעיבור לפעמים. לפעמים זה בגלגול, לפעמים זה בעיבור. ועוד פעם, אנחנו נקרא לזה שהתגלגל, דיברנו על רבי עקיבא, חזר רבי עקיבא בגלגול. אתם זוכרים על מה? על מה? רגע, הוא חזר, בדיוק רבנו אריה אומר שהוא אמר על חב"ד, לא, על בר כוזיבא, הוא אמר זה מלך המשיח, כן? הוא אמר על מישהו שהוא המשיח, וזה לא הוא, אז חזר על זה בגלגול. למה אתה מחייך? אז על כל פנים, רגע מוריי ורבותיי, אז הוא אמר על מישהו שהוא משיח, וזה דן מלכה משיחה על בר כוזיבא בירושלמי תענית כ"ז עמוד ב', והוא לא היה המשיח. נו, אז מה קרה? לא נורא? אז כן נורא, חזר על זה בגלגול. עכשיו, לא כל רבי עקיבא וכולי, חלקים מסוימים שלו, והנה חינמי, את זה צריך לתקן עם בחינות, מי שירד מחדש בגלגול, זה בחינה חדשה, שהיא חלק מהאילן הזה שנקרא רבי עקיבא, אבל תמיד זה בחינה חדשה. זה מובן? אחרי שהוא נתקן, כן. הוא חוזר לשורש המקורי של רבי עקיבא. לא, אז עוד פעם, זה יהיה אנשים שונים שכולם זה אחד. כולם זה אילן אחד. אבל היה שם חלק ברבי עקיבא הגדול, בגזע הגדול, בדיוק. לא צריך להתקן. בדיוק. ירד נתקן, ולא חוזר לשורש של רבי עקיבא. החלקים האלה חוזרים לרבי עקיבא הראשון. החלקים. אבל אותו אחד שהיה פה, אותו אחד הוא מישהו חדש. לתחיית המתים, זה יקום וזה יקום, ובמרוחניות עכשיו קשה לנו להבין את זה. אבל... הוא איבד את החלק הזה שהוא תיקן? כאילו רבי עקיבא לקח לו אותו? גם רבי עקיבא הוא חלק. כן, אז עוד פעם, זה מה שאני בא להסביר. ועכשיו אנחנו רואים, רגע, מוריי ורבותיי, עכשיו אנחנו רואים את זה בצורה מאוד גשמית. ואמרתי לכם באחד הפעמים, רבנו אריה אומר שהרבה פעמים, סתם דוגמה, כולנו פה יכולים להיות אדם אחד. כולנו אדם אחד, סתם דוגמה אני אומר. אדם אחד, כפשוטם של דברים. חלק בנשמה בגן עדן, חלק בנשמה בגלגול, חלק בנשמה בגלגול. כן, זה עוד כלום, מה שאתה עם החלק וחלק, כן, זה עוד מסתעף וכולי. אנחנו האדם הראשון. כן, לא, זה לא בדיוק אותו דבר, אנחנו לא כולנו האדם הראשון. האדם הראשון היה לבוש בנשמות שלנו. אנחנו לא נשמת האדם הראשון. אנחנו עכשיו פירורים קטנים שנשארו לתקן אותו, נכון? כן, הוא מתעורר שיש גלגולים וזה, אני רואה... לא, סופי כאילו, דברים סופיים. כן, הפירורים וזה, אבל על כל פנים, בכל מקרה, החלקים האלה שנפגמו, הרב אלירן, החלקים האלה שנפגמו, הם חוזרים לרבי עקיבא, נגיד הראשון, לנשמה הראשונה, מה שהוא עשה עכשיו באותו גלגול, יש לו את הזכויות ואת המעלות שלו, במציאות הרוחנית שתהיה, וכמובן שקורית למעלה, בסופו של דבר זה יכול להיות במציאות של אחדות של אדם אחד. בסופו של דבר, לא בתחיית המתים וכו'. במציאות הרוחנית. אבל על כל פנים, מה שהוא עשה, דברים מסוימים אותו אדם, לא נלקח לו על זה השכר. הוא מקבל על זה שכר והכל. אבל החלקים של הנפש חוזרים לשורשה. אז חיים פעם אחת. בסדר? זה מה שרציתי להגיד. על כל פנים, הוא אמר, כי הוא ניצוץ נשמתו, הוא בא לתקן, הם קשורים אחד לשני. הוא אמר, אם לא אברהם אבינו, אז זה לא מובן, כל המפרשים שואלים, אף אחד לא מביא את רבנו אריה הזה. לא אברהם אבינו, אחיה השילוני. ואם אחיה השילוני, אנחנו נסדר את כל הדור. כלומר, הם מחוברים ביחד באותה נשמה. לכן יש לנו יותר מזה. בזוהר הקדוש, זוהר חדש על פרשת בראשית דף כ"ד עמוד א', אני בגלל הזמן קצת מקצר, אבל יש פה דברים מאוד נפלאים. על כל פנים, תנו רבנן כשחלה רבי שמעון בן יוחאי, באו לבקר אותו, עלו לפניו רבי פנחס ורבי חייא ורבי אבא, ואמרו, טוב, עמוד העולם עומד להיפטר,
מה נעשה? אז הוא אמר, אל תדאגו. אותי בשמיים לא דנים בדין, ולא דיינים, ולא מלאכים. דענה לאו כשאר בני נשה. כן? אני לא כמו שאר בני אדם. אלא היי דינה דילי קודש בריחו דיינה ולא בדינה. אותי הקדוש ברוך הוא ידון אותי, שתבח שמו לעד. וזה מה שדוד המלך אמר, שופטני אלוהים וריב הריבי. הוא בלכודוי ולא אחורה. כמו ששלמה אמר, לעשות משפט עבדו. ואת הנקודות אני אומר לכם, בגלל הזמן, כשאדם שוכב, אז הבית דין של השמיים מעיינים בדינו, אם לכף זכות, לכף חובה, לפי המעשים שלו וכו'. ולא נפיק איניש מן דינה כמה דאב הבאי. איזה לשון. ולא יוצא אדם מהדין בשמיים כמו שהוא רוצה. הוא אומר, הוא היה רוצה כל מיני, אשריך שאתה רוצה, אבל בשמיים הוא לא יוצא מלמעלה מהדין כמו שהוא רוצה. כמובן אדם נגוע לעצמו, זה היה מותר לי, זה ככה, זה פה, הייתי באומן, ירידת הדורות, כל מיני. הוא אומר שההתבודדות היא בעצם, כן. מה ככה שהקדוש ברוך הוא. כן, בעזרת השם. אבל, מה דדאין למלכה אילאה דשליט על כולה, הוא טב, ולא יכיל איניש למי ובעודינה חוץ מטוב. בקיצור, אם זה בית דין של מעלה, אף פעם לא יוצא כמו שאדם רוצה. אבל אם הקדוש ברוך הוא דן את האדם, מה זה יותר טוב? אחי, אתה מוציא אותו זכאי. תמיד יוצא זכאי. היינו דכתיב, אדם דכתיב, כי עמך סליחה למען תברא. עמך סליחה ולא עם אדם אחר. רק איתך, סליחה, שם יוצאים. אבל לא כל אחד רשב"י שהקדוש ברוך הוא דן אותו. רק רשב"י? לא, אמרתי, רשב"י אמר להם, אני לא כמו שאר בני אדם, אותי הקדוש ברוך הוא דן, זהו, לכן אני לא מפחד. אמר שכל אדם שהשם דן אותו יוצא זכאי. אני לא אמרתי דבר כזה. עכשיו שמעתי. הוא אמר, אני לא אמרתי דבר כזה. בסדר. כן, בסדר, הוא לא, בסדר. על כל פנים, מה כתוב בזוהר? שאני לא כמו שאר בני אדם. אז רק רשב"י. מה שכתוב פה בזוהר. בסדר, יש עוד עניינים, עזוב רגע, חכה רגע. על כל פנים, ולכן אני בסדר, רגוע. ולכן, אני כשאני עולה לשמיים, אני עובר 13 דלתות, לא שואל אף אחד, זה דלתות שעברו בהם רק האבות הקדושים. אני גם נכנס לשם, ואני לא שואל רשות. אף אחד לא יכול לעכב בידי. זה דיבורים, זה... הוא עומד להיפטר, אתה יודע, קצת, שום דבר. טוב, אמר רשב"י מילה, ולא ראו את מיתתו, היה שם רבי פנחס בן יאיר, רבי חייא, רבים לא ראו את מיתתו, כולם נפלו על פניהם, אמר את זה מילה והתחילו להריח, ריח גן עדן. לא מרק תימני, ריח גן עדן ככה, השתבח שמו לעד, באורות. וכולם נפלו על פניהם, מפחד וכולי, ניסו לחפש אותו, שמעו אותו מדבר דיבורים, אבל לא הבינו מי זה השני שמדבר, רשב"י. ולבטר עידן, עבר איזה זמן, אמר לון רבי שמעון, ראיתם איזה דבר? ראיתם משהו? לא יודע, נעלמת, ערכנו ריחות, אבל לא יודע. זכותו תגן עלינו, אמן, רשב"י. לא, אבל כולנו תמנו, אבל ריחות ערכנו. טוב, אבל לא שמענו אף אחד חוץ ממך. אמר להם, תשמעו, מי שהיה לכם את הזכות לראות, עזבו על דיבור, יש דיבור, ריח וראייה, הייתם יכולים לראות את פני עתיק יומין. אדם הראשון. לא אדם הראשון, את פני עתיק יומין. כלומר, את הפנים של הקדוש ברוך הוא, כלומר, גילוי שכינה או כיוצא בזה, כן? היה לכם, טוב. אבל מילים, שמעתם וזה, חוץ מלראות שלא ראיתם. גם לא ראיתם אותי, לא כלום, מה קרה לכם? אני תמה על רבי פנחס בן יאיר. לא שמעת שום, לא שמעת. מה אתה? איפה אתה? כי אני ראיתי בעולם העליון שעליתי לשם, לסדר את המקום. הוא גם מחליט איפה הוא רוצה. כן, זה מה שפה. אני ראיתי שאתה למטה מהבן שלי, בישיבה בשמיים. מהבן שלי, מרבי אלעזר. זאת אומרת, אתה במקום גבוה. בסדר, למטה מהבן שלי, אבל אתה במקום גבוה. אתה לא שומע דברים כאלה? טוב, על כל פנים, ואתה שלחו בשבילי את השליח מנתיבתא דמעלה,
לחפש, למצוא לי את המקום שאני רוצה להיות. ולה התיישר בליבי דוכתאי, בר עם אחיה השילוני. אני רוצה להיות בהיכל העליון עם אחיה השילוני. כלומר, זה כפתור הפך לכל מה שאנחנו ראינו. כלומר, רשב"י זה אחיה השילוני. כלומר, זה אותו מה שאמרתי לכם. זה אותו שורש נשמה, אילן מופלא וענק, ואחיה השילוני שהיה משהו לתקן, זה היה ברשב"י, ולכן רשב"י גלה, והיה במערה, ואליהו הנביא גם כן היה איתם לתקן את העניין הזה. החלק המתוקן חזר לאחיה השילוני, וזה ביחד הם נמצאים בעולם העליון, אחיה השילוני ורשב"י, כי זה אותה נשמה, זה אותו שורש, כמו שהסברנו. והיה מדבר איתי, ובחרתי לי מקום להיות ליד אחיה השילוני. והיה שם גם כן את אדם הראשון, שהיה יושב לידי, דיברתי איתו. עם מי דיברתי? עם אדם הראשון. שלראות זה עתיק יומין הקדוש ברוך הוא, והדיבורים, דיברתי עכשיו עם אדם הראשון. הוא היה פה, לא ראית? הוא היה מדבר איתי, וביקש ממני, בבקשה, שאני לא אגלה את העבירות שלו לכל העולם. כן, אדם ראשון ביקש מרשב"י, חפתי אותו, עזוב, מספיק, די. מספיק כבר, יש לי פדיחות בתורה וזה, זה לא פשוט. לא לשכוח רבותיי, זה בני אדם, עם כל המעלה. אתה יודע, כל שבת וזה מחזנים, איך קוראים לזה? מחזן? קוראים בתורה, זה עשה עבירות, זה עשה ככה, זה בני אדם. והם רואים את זה, הם נמצאים במטיב את הדמות, זה לא פשוט. כן, וככה אנחנו סוכריות וזה, והם, זה עשה ככה, וראובן עשה ככה, ואדם ראשון, לא פשוט. ועוד הגמרא מוסיפה עליהם, ואתה לומד אף היומי, ועוד פעם, זה מצער. זה לא פשוט, זה בני אדם. אז אני מבקש שמספיק לי, זה מה שהוא כותב פה, מספיק מה שהתורה כתבה עליי. אל תוסיף לי מלח על הפצעים, עוד לגלות, די, מספיק, הבנו את העיקרון. מספיק שזה יתכסה באוי לנה דגן עדן, שכתוב שאכלתי מעץ הגן עדן, די, לא יותר מזה. אבל אמרתי לו, כבר החבריה, קדישה, כבר הם גילו, כבר כתוב בכמה מקומות על כל מיני עבירות שעשית. אז הוא אומר, בסדר, זה, החברים יודעים לשמור סוד. הם לא יצלמו את זה ביוטיוב, וככה יפרסמו כל מיני, אבל שאר בני אדם, די, הקדוש ברוך הוא חס על כבודי, אל תפרסם, אומר, בסדר, יאללה, עזוב, אנחנו נוותר על הדבר הזה. ואומר לנו שהוא ראה את המקום של רבי אלעזר, ואמר לך, אז כך הוא לקח ברי, זמן סגי יהיה דלא תתקבר גבי, זמן רב אתה לא תקבר לידי, כן, כידוע, שנפטר רבי אלעזר ברבי שמעון, בר מציעא פ"ד עמוד ב', ובין 18 ל-22 שנה הוא לא נקבר, אבל אחרי זה בעולם הבא אנחנו נהיה ביחד עם הצדיקים, אין בזה שום בעיה, ישתבח שמו לעד. בוא נראה את הסוף, זה הסוף כעיקרון. כן, בואו נראה את הסוף עוד שקשור למה שראינו קודם כל אחרי השילוני, ירובעם שרשב"י, ירובעם בן נבט, כל המהלך הזה שרשב"י זה חלק היה מהתיקון שלו, שירובעם בן נבט, זה נשמת יוסף וכל הנושא של הבגד זה הקשר. ומסיים הזוהר בהמשך, הייתי בדף כ"ד עמוד א', הגעתי להמשך דף כ"ה עמוד ב', שבית דין של מעלה, בזה אנחנו נסיים, בבית דין של מעלה לא מענישים לפני גיל 20. בית דין של מטה, אם אדם עושה עבירות, אז מענישים מגיל 13, אבל בבית דין של מעלה לא מענישים לפני גיל 20. אבל יש כאלה למטה מגיל 20 שנענשו, ילדים וכולי בר מינן. אז אומר לנו הזוהר הקדוש, תשמע, שזה לא בחובת האבא שלו, שקורא לו דברים וכולי, לא, לא. אלא מה? בעבירות שלו, בדין של מעלה לא מענישים את האדם על העבירות שלו עד גיל 20, כן? אלא לוקחים אותו, בלשון שלנו, לוקחים אותו קודם זמנו, כל עוד ריחו יפה ונפלא. כמו פרדס שהיה למלך, ראה כל מיני ריחות נפלאים, אני מקצר לכם את העניינים, ריחות נפלאים וכולי, הזוהר פה מביא דוגמאות, ואמר, חבל, בוא ניתן לפרחים קצת יותר לגדול, יותר זה, אחרי זה הגיע, ראה אותם יבשים, מלאים קוצים וכולי, אמר, חבל שלא כתבתי אותם בזמנם. ולכן שנה הבאה,
כשנכנס המלך לפרדס שלו וראה שושנים יפות, אמר, איזה יופי, יאללה, כתב אותם, עזוב. ולכן, כל מיני כאלה שנפטרים לפני גיל 20, שאין בית דין של מעלה מעניש, זה בגלל שהוא ראה שהם יכולים להביש את ריחם ולחתו. אני רק מוסיף, כך כתוב פה בזוהר. ורבנו הארי, יש נספה בלא משפט, אתה מתכוון? כן. רק אני מוסיף עוד משהו שכמובן שרבנו הארי כותב בספר הליקוטים, שבלי קשר לנושא הזה שלפעמים נפטרים בגלל שעוד ייפטרו זכאים לנצח נצחים, לפעמים זה סוד של גלגול. רבנו הארי מוסיף. שהיה לו לתקן משהו קטן, יש צווי דין. כך, לענייננו, מסיים הזוהר הקדוש. רבי אבא אומר, אני מסייע למה שאמר עכשיו רבי יהודה את המשל הזה. כי בדיוק כמו כך קרה לירובעם בן נבט. איי איי איי. דקד אבא רביה, כשהוא היה צעיר, היה זכאי, תלמיד חכם. כדכתיב, אומר הזוהר, ושניהם לבדם בשדה מלמד ששקולים עם צדקותם ובזכותם מכל ישראל. לא רק בתורתם. הם שקולים בצדקתם וזכותם מכל ישראל. כל ישראל, גם בצדקות שלו, היה צדיק יסוד עולם. המשיח בן יוסף, ירובעם בן נבט. ותקשיבו טוב, אמר רבי ברכיה באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא לפמליה של מעלה, ריחו של ירובעם בן נבט עולה לפניי. איזה צדיק, קדימה, אני רוצה לסלקו מן העולם עכשיו, שהוא צעיר. בעודו באיבו. אתם יודעים אם הוא היה נפטר אז? זה היה לדורי דורות, אחד מהצדיקים המופלגים שיש לנו בעם ישראל. לנצח נצחים. אבל? יש בחירה עליו. לא, יש בחירה ודאי. אבל הקדוש ברוך הוא יכל לסלק אותו. הקדוש ברוך הוא רצה לסלק אותו. לטובתו, זה בדיוק מה שאומר להשקפה. לפעמים האדם יש לו טרוניה שלא נדע וכו'. אבל לוקחים את כל מיני דברים קודם הזמן. הנה, ירובעם בן נבט הקדוש ברוך הוא רצה. ואז אדם זוכה, אותו אחד שלקחו אותו קודם זמן, לנצח נצחים. מה זה פה כמה שנים שאדם חי? כן. כן, אבל נדבר במציאות העכשווית. ואני רוצה לסלקו מן העולם עכשיו שיש בו ריח טוב. אמרו לפניו, מלאכי מעלה. ריבונו של עולם, אתה דיין אמת. אם עכשיו הוא כן, כל שכן כשיגדל, יהיה לו ריח עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. מכיר? טוב. עזבו עכשיו את הנושא הזה. כן, הביאו לי קונטרס שלם על השיר הזה, אבל לא עכשיו ניכנס לזה. כן, כן, כן. אז די, כן, כן. עזוב, רגע, עכשיו בואו נתמקד פה. כן, הביאו לי קונטרס שלם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, קורצים על זה קונטרס. אמר להם הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניי, שהוא יעשה הרע. הוא ראש לאלה שמחטיאה רבים בעם ישראל. כל החטיא את הרבים עסוקים בידו לעשות תשובה, ירובעם בן נבט. מהראש שאין להם חלק לעולם הבא, ירובעם בן נבט. היה כזה צדיק. אז אני רוצה לטובתו לקחת אותו. אמרו לפניך גלוי, לפנינו, לפני כל העולם כולו לא גלוי ויש בחירה. תניח אותו. ומה הכתיב ויבעץ המלך יעשה עגלי זהב, באותה שעה אמר להם הקדוש ברוך הוא לפמליה של מעלה, לא אמרתי לכם שאני רוצה לסלקו מן העולם קודם העגלים והשטויות האלה, חבל שלא עשיתי כך, שלא לקחתי אותו קודם זמנו, היה לי, כן. מן החינמי בא אביה בנו, אביה זה הבן של ירובעם, והיה עושה טוב כשהיה קטן, ואביה, בלי נדרשו רבה נוסיף כמה פרטים, אבל נשמת משיח הייתה אחרי זה בבן של ירובעם, נשמת משיח בן יוסף. והוא היה עושה טוב, איזה טוב הוא היה עושה? הוא לא הקשיב לאבא שלו. כלומר, את כל עולי הרגל שרצו לעלות לירושלים, הוא היה עוזר להם. היה ככה משחד וזה, מעלים, כי הוא היה בן של המלך. את הפרוסדיות, כל השוטרים, כל הזה, וככה הוא היה נותן לא מדעת אביו ומסתכן לעלות לירושלים לאנשים. ראה הקדוש ברוך הוא שהוא טוב, והוא נפטר ילד. כאילו צעיר, למה? אומר הזוהר, זה הסיבה. וסילקו מהעולם קודם עמיו, לעשות איתו חסד. ולהנחילו עולם הבא, קודם שיבא יש ריחו. וזהו החסד שעושה הקדוש ברוך הוא עם בריאותיו. כמו שצדוק, כמו שחנוך, כמו שאתם יודעים, גם כן לקח אותו לפני זמנו. אז לכן, זה הפוך, כשהמתאים אנחנו על הפנים, אולי נחזור לשלב עתיד. בסדר, הנה חינמי. אז שנאמר עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. על כל פנים, מוריי ורבותיי, אנחנו בעזרת השם יתברך
בשיעור הבא, אנחנו גם, מה שמאוד חשוב לי, זה להוסיף את הפרט, את הגדרים הנפלאים של מה היה עבודת השם בעגלים הללו, וגם איך זה מתקשר לזמננו אנו. ב', אנחנו רואים שבארזים חשוב מאוד להשקפה. לפעמים גם בארזים, נפלה שלבת, מה יעשו? אזובי הקיר, כמו שמובא במועד קטן כ"ה עמוד ב', שהנה גם המציאות של אנשים גדולי עולם, אחיה שילוני וחצי הנביא, כמו שרבנו הארי מוסיף. הוא לא ידע שהוא שוטה אחרי שני עד סודימה, הוא לא ידע שהוא שוטה? הוא לא, זה, אנחנו רואים שגם הגדולים בקיצור היה מציאויות גם של טעויות, שהטעויות האלה המשיכו, טעויות של אנשים גדולים, ממשיכים הרבה. נודע שהוא טעה כבר, נודע לו שהוא טעה. אחרי זה כבר נודע לו שהוא טעה. כי הוא היה נביא כבר אחרי זה, אבל אתה נעשה כבר אין להשיב. משתתפים, כבר משתמשים עם החתימות וכו', והוא כבר נהיה זקן, קראו עיניו, אז אומרים לא, השמשים בלבלו אותו, אתה מכיר את הדברים האלה? כן, כן. ובעזרת השם שנזכה במהרה לגאולה שלמה ללכת בדרך הישרה לעשות רצונו כרצונו, אמן ואמן.